אוקיי, אז הקלף הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא מיינדסט של מיליונר. קלף שמאוד מדבר אליי, אני מאוד אוהב אותו. אני חושב שמיינדסט זה דבר מהותי בעולם העסקים. פה במשחק הקלף הזה שווה לנו עוד 200 אלף שקל בשנה. אני אישית מאמין שמיינדסט של מיליונר בחיים אפילו יכול להיות לנו שווה הרבה יותר. יש הרבה אנשים שנוטים להכליל בתוך העניין של מיינדסט בעיקר את המחשבות, את העולם המנטלי שלנו. אני משתדל ככה שמי שבאמת מקשיב לי, מאזין ורוצה לקחת וללמוד, כל המטרה של המיינדסט היא הפעולות שלנו. מיינדסט לבד בעיניי לא שווה לי הרבה, לכן גם במשחק זה הגיוני שאנחנו מניחים קודם כל את קלף תוכנית עסקית של מיליון שקל בשנה, ורק אחר כך מיינדסט של מיליונר באמת יכול לשרת אותי לטובתי. אחרת יכול להיות שיש לי מיינדסט מדהים, אבל אם אני לא יודע לאן אני הולך ואני לא עושה את הפעולות, בחיים האמיתיים הוא לא יהיה שווה לי הרבה כסף. אולי הוא יהיה שווה לי אפילו הרבה צער, תסכול, בזבוז אנרגיה ודברים אחרים שהם בדרך כלל פחות אפקטיביים לנו. אני אישית מאוד אוהב את הקלף הזה, אני חושב שהוא מאוד חשוב לנו גם במשחק, אבל במיוחד בחיים האמיתיים. קלף שאני מאוד מתחבר אליו ובגלל זה בחרתי להתחיל איתו. המשמעות של קלפי החובה, קלפי ההתקדמות, הם סך הכל להניח אותם במגרש בצד שלנו, ככה שההרחבה הזאת היא באמת ככה על המשמעות של הקלף הזה בחיים האמיתיים ופחות במשחק, ואנחנו ממשיכים בסרטון הבא. להתראות חברים.